ואנחנו עם חבר הכנסת יואב קיש מהליכוד. שלום לך, ערב טוב. ערב טוב. חבר הכנסת קיש, אני מניח שראית ושמעת הערב במהדורות את מה שהוצג כדבריו של עד המדינה שלמה פילבר למקורביו. אתה מופתע, מודאג, איך אתה מפרש את הדברים האלה? תראה, אנחנו כל רגע שומעים משהו חדש. אני יכול להגיד לך שאני כבר במידה מסוימת זה עובר איזשהו סף שאתה אומר, אוקיי, שמענו, מספיק, בוא נראה מה הלאה. ספציפית לעניין הזה, אני מאוד מופתע ממצב שבו יושב פילבר יום קודם ואומר שאין שום קשר לראש הממשלה, ופתאום הכל נופל סביב ראש הממשלה. אני חושב שמה שצריך לעשות זה פשוט לחכות. לא יכול להיות שעל סמך דבריו של עד מדינה אחד בונים קייס שלם. כן. צריך לבחון את הדברים האלה לעומק. מי שבסוף צריך להכריע זה הציבור, זה רשויות החוק, ואנחנו רחוק משם, ולכן אני בעניין הזה בהחלט לא ממהר להסיק שום מסקנות. אבל אני שואל אותך, לא מנקודת מבט של חבר כנסת או של ראש הממשלה, אלא מנקודת המבט של הליכוד. האם הליכוד יכול להרשות לעצמו באמת לשבת ולחכות ולהעניק את הגיבוי הזה שעושה רושם? אנחנו מתגלגלים לקראת מקום מאוד לא טוב. תראה, לליכוד יש היום ראש ממשלה מצוין שמוביל את ישראל להצלחות מדהימות, גם בביטחון, גם במדיניות החוץ, גם בכלכלה. אנחנו היום מדינת ישראל במצב שלדעתי לא הייתה בו אי פעם מבחינת כל האספקטים. ולכן אנחנו בהחלט מאוד שמחים ומרוצים מההובלה של הליכוד. ספציפית לעניין הזה, מה מבקשים מאיתנו עכשיו? כאילו רוצים שהתקשורת, ורק אם יש חקירה כזו או אחרת, תכתיב לנו מי יהיה ראש הממשלה שלנו. אז זה לא עובד ככה. אנחנו מאמינים בראש הממשלה, ואני מציע לכל אלה שרוצים לראות את הליכוד ואת הימין נופל ואת השמאל נכנס לשלטון, פשוט לחכות בסבלנות לבחירות הבאות. אז איך אתה מסביר את העמדה המאוד מושכלת ומנמקת הזאת שלך, אל מול העובדה שאין כמעט חברי כנסת בתוך הליכוד שמסכימים לומר את הדברים האלה מול המצלמות? אני כבר לא מדבר על השרים של הליכוד שנעלמו או בלעו את הלשון שלהם. תראה, בימים האחרונים. הרי לפעמים יכול להשתמע מהאמירה הזו שלי, כאילו אני בא בטענות לרשויות החוק למיניהם. אוקיי. אז אני אומר לא, אני דווקא אומר אנחנו שומרים חוק, והחוק מאוד ברור בעניין הזה. לא המשטרה תכתיב, ולא המשטרה תקווה מי יהיה ראש הממשלה. ולכן אנחנו מכבדים את המשטרה, מכבדים את החקירות, הכל יתקדם, הכל ימתין, ואנחנו נחכה לתוצאות. בוודאי ובוודאי לא נלך למהלך נמהר. אבל יכול להיות שאנשים חוששים להשתמע אחרת. אני דיברתי היום על איזה משהו, שאלו אותי שאלה תיאורטית, וכבר לקחו ועשו מזה פייק ניוז. אז יש גם אינטרסים מאוד ברורים לתקשורת. אני מבין את החשש של חברי כנסת ושרים שאולי לא יובנו כהלכה, ואני מבין את זה היטב שבתקשורת, חלקה לפחות, יש כוונה לסיים ולהשיג, יש כוונה לסיים ולהשיג הישגים בעניין הזה. אנחנו לא ניתן להם, אנחנו נמשיך בדרך שאנחנו נמצאים ונמשיך להוביל את המדינה. אבל זה חשש רק שהם לא יובנו כהלכה, כמו שאתה אומר, או במידה מסוימת, אפרופו הדיון שערכת השבוע בוועדה שלך, אולי גם חשש מהמשטרה שתצוד, הגדירו את זה כך, חברי כנסת נוספים. תראה, אני לא חושש. אני יודע שלי אין מה לחשוש, אבל אני אומר לך שאם למשל דיברנו על הדלפות, וטען המפכ"ל שאין הדלפות, אנחנו היום, עוד לא נגמר הערב, וכבר יש הדלפות מהתמלול של פילבר. אז אני כבר לא יודע למה לייחס את זה. אין ספק שיש פה מגמתיות, אין ספק שיש פה כוונה ברורה שרוצים לקדם מהלכים מסוימים, במקרה הזה כנגד ראש הממשלה. אני יכול להגיד לך שגם כל החקירה כביכול שנפתחה נגד השוחד לשופטת גרסטר ולחיות, נראה לי אבסורד של האבסורד. הרי השופטות האלה לעולם לא יעשו משהו שאסור לעשות, ולכן זה עוד ספין, ושמטרתו אולי לנסות להשפיע על ניר חפץ בצורה כזו או אחרת. אני כבר לא יודע בעניין הזה למה להאמין. אני אומר בצורה הכי ברורה, כדי שלא נאבד את האמון בשלטון החוק, אנחנו לא שלטון משטרה, אנחנו שלטון חוק, ניתן למשטרה לסיים תהליכים, נחכה לראות לאן הדברים האלה מובילים, ובוודאי ובוודאי לא נקפוץ להסיק מסקנות על סמך התקשורת או השמאל בעניין הזה. חבר הכנסת יואב קיש, תודה רבה לך על הדברים. לילה טוב. תודה רבה.